שלום, בואו נראה איך עובדת רקורסיה בפייתון, רקורסיה שמחזירה ערך. אז בואו נסתכל למשל על עצרת. עצרת היא פעולה מתמטית, היא בעצם פונקציה. בואו נסתכל על עצרת, אז 4 עצרת, למה זה שווה? 4 עצרת. 4 עצרת שווה ל-4 כפול 3 כפול 2 כפול 1. למה שווה 3 עצרת? שווה ל-3 כפול 2 כפול 1. למה שווה 2 עצרת? 2 עצרת שווה ל-2 כפול 1. למה שווה 1 עצרת? 1 עצרת יותר מעניין. 1 עצרת היא פשוט מחזירה לי את 1. עכשיו נסתכל על האופי הרקורסיבי של הפונקציה המתמטית. קודם כל אני מראה פה משהו שלא קשור לתכנות בכלל, זה מתמטיקה. מעניין פה שאנחנו רואים ש4 עצרת ו3 עצרת למשל, יש כאן משהו משותף. אנחנו רואים ש4 עצרת זה 4 כפול 3 כפול 2 כפול 1, ואפשר לכתוב את זה גם כ4 כפול 3 עצרת. כי 3 עצרת זה החלק הזה. 3 כפול 2 כפול 1. אותו דבר לגבי 3 עצרת. אני יכול לכתוב 3 עצרת זה 3 כפול 2 עצרת. ואני יכול לראות כאן ש2 עצרת זה 2 כפול 1 עצרת. ו1 עצרת הוא פשוט שווה 1. זאת אומרת, 1 עצרת לא נעזר במשהו שמתחתיו. 4 עצרת צריך את העזרה של 3 עצרת כדי לחשב את עצמו. הוא אומר, 4 עצרת אומר אני 4, ואני כופל את עצמי כפול 3 עצרת. זאת אומרת, אנחנו צריכים עכשיו להעביר את הכדור לכאן, ש3 עצרת יעשה את העבודה שלו. אוקיי, אחרי שראינו את זה, אז אנחנו יכולים במתמטיקה, שוב, אנחנו לא מדברים על תכנות כרגע, אנחנו יכולים לכתוב בצורה מתמטית שאין עצרת, באופן כללי אין עצרת, איזה מספר כלשהו עצרת, שווה, אנחנו עושים סימון מתמטי כאן, אז n עצרת שווה, אם לפונקציה עצרת קיבלנו את ה-1, את הערך 1, אז אנחנו נחזיר 1, כי 1 עצרת שווה 1. אז זה כאן בצד שמאל, זה מה אני מחזיר. עכשיו, אם קיבלתי n שהוא גדול מ-1, כאן זה מה קיבלתי. קיבלתי n גדול מ-1, אז הפונקציה שלי עצרת, מה היא צריכה להחזיר? לפי, כמו שאנחנו רואים כאן למעלה, למשל על 3 כפול 2 עצרת, אז אני אכתוב 3 כפול n מינוס 1 עצרת. אז בצד ימין זה מה קיבלתי, ובצד שמאל זה מה אני מחזיר. אנחנו רואים פה את הקריאה הרקורסיבית, זאת אומרת n עצרת, וכאן זה, אם ה-n הוא גדול מ-1, אז אני מחזיר, לא את 3, אני התבלבלתי פה, נכון? אז כותבים n. אז אני מחזיר n כפול n מינוס 1 עצרת. אז זה הגדרה מתמטית שמגדירה לנו את הפונקציה עצרת. אז אפשר להגיד שאנחנו לא רואים פה באמת פונקציה, נכון? אנחנו לא רגילים לראות בצורה כזאת פונקציה. אבל צריך להסביר שאין עצרת, יש לנו כאן סימן קריאה, אבל זה פשוט קיצור. במקום לכתוב, המתמטיקאים החליטו במקום לכתוב פקטוריאל של n, הם החליטו לקצר את זה, הם רוצים לקצר, אז הם כותבים n עצרת. זה אותו דבר בסימון אחר.
אוקיי, אז אנחנו ראינו את הפונקציה מבחינה מתמטית. כל מה שנשאר לנו עכשיו זה לכתוב את זה בשפה שנבחר. למשל, כאן אנחנו נעשה את זה בפייתון. def פקטוריאל. פשוט המחשב לא נותן לי לכתוב פונקציה על ידי סימון של סימן קריאה, אז אני כותב את המילה פקטוריאל, ואז אני כותב כאן n. הפונקציה פקטוריאל מקבלת את הפרמטר n, ועכשיו אני כותב if n שווה 1, אז אני עושה כאן return 1. אז בעצם מה זה ה-if n שווה 1 return 1? זה מה שאנחנו רואים כאן מבחינה מתמטית. אם קיבלתי 1, אני מחזיר 1. אנחנו גם רואים את זה פה בדוגמה למעלה. אם קיבלתי 1, אם קיבלתי עצרת של 1, אז אני מחזיר 1. עכשיו אני כותב כאן את ה-return הזה ונסביר אותו עכשיו. אני כותב return n כפול פקטוריאל של n מינוס 1 עצרת. נשים לב, סליחה, לא עצרת, ככה פשוט. אז מה שכתבנו כאן זה n גדול מ-1, אם n גדול מ-1, כי אם n שווה 1, אם n שווה 1, אז החזרנו 1. אז נותר לנו לטפל במקרים ש-n גדול מ-1, שאנחנו מניחים שהמשתמש לא ישלח לפונקציה הזאת משהו, מספר 0 או מספר שלילי. הוא מתעניין במספרים 1 ומעלה לקבל את העצרת שלהם. אז אנחנו עושים כאן return של המספר שנתנו לנו, כפול פקטוריאל של n מינוס 1. זאת אומרת, זה. ובהמשך אנחנו נראה איך אנחנו מנתחים את הקוד הזה.